את פרופסור עידן שגב, הוא מומחה לנוירוביולוגיה, מתמטיקאי ביסודו, מהמרכז לחקר המוח באוניברסיטה העברית, הוא מפתח, הוא עומד בראש קבוצה רב-לאומית שמפתחת, מתיימרת לפתח, העתק של מוח אנושי. עכשיו, מין גולם, גולם, ממש גולם. תודה שבאת אלינו. עכשיו, זה כבר 3 שנים, נדמה לי, שאתם עובדים על ה... יש לנו כבר בדל מוח? כן, יש לנו בדל מוח שגודלו 10,000 תאים. זה בערך מיליונית מהמוח, כבר הצלחנו למדל בצורה שלמה ומדויקת, זאת התחלה טובה, תוך 3 שנים. עכשיו, צריך להבין, זה לא מין R2D2, זה בסך הכל דגם מתמטי של פעולת מוח. זאת אומרת, כל נוירון, כל תא מוח, מיוצג על ידי הספרה 1 או 0, זאת אומרת, על ידי משהו שמקבל גירוי. ואת הגירוי הזה הוא גם פולט באמצעות 5 סינפסות, לא? 10,000. בנינו מודל מתמטי, אנחנו פה בארץ, בנינו מודל מתמטי שמייצג את הפעילות החשמלית של תא עצב, במחשב. בנינו מודל מתמטי של סינפסה שמחברת בין תאי עצב. כלומר, יש לנו מודל מדויק, רפליקה, במחשב, במיקרו-צ'יפים של המחשב, בפרוססורים של המחשב, שמהווה מודל מדויק של מה שקורה בחתיכת מוח הזאת. זאת אומרת, ההבדל הוא שהמוח בנוי מחומרים אורגניים. בדיוק. ופה זה פנוי מצ'יפים ומחוטי חשמל, אני יודע. כן. זה ההבדל. הטענה היא שההבדל הזה הוא לא עמוק. זה כן. לא כל כך חשוב. כשנצליח כן. לעשות מודל שלם של המוח, אותו מוח מלאכותי, הוא יהיה כמו המוח שלי שגם הוא מלאכותי. רק הוא עשוי מביולוגיה, והוא עשוי מחומר אחר. אז נניח, אחרי. המוח הזה, נניח... כולנו רובוטים, כן. נניח שבשלב מאוד גבוה של ההתפתחות שלכם, כמה תאים יש במוח? 10 ביליון. ביליון. מיליארד, זאת אומרת. נכון. אז נניח, המוח הזה ייצר תחושות של אהבה. המוח המלאכותי. המוח המלאכותי, ואתה רדוקציוניסט גמור, זאת אומרת, אין רוח, יש רק מה שיש לי, מה שאני יכול לראות בעין, פחות או יותר. אז נגיד, אהבה היא תוכנה שמגיבה על הפרשת פרמונים, על הפרשת ריחות מסוימים, ועל נקישות מסוימות, שינויים מסוימים בקצב הלב, ועוד, והזעה יתרה של הזולת. כן. הזולת הוא אני, נניח, כן. או אתה, או מחשב אחר. כן. כן. זאת היא אהבה. כל מה שיש במוח זה פעילות חשמלית וכימית. אין שם קסמים, ניסים או מיסטיקות. כן. זה פיזיקה. הפיזיקה הזאת מעוררת תחושות. בקונטקסט מסוים אתה ישן, בקונטקסט אחר אתה חולה אלצהיימר, בקונטקסט אחר אתה אוהב. אבל לכולם יש דגם של פעילות חשמלית שמייצג כן. את אותן תחושות. אין שם כלום חוץ מזה. על מה אומר מטריאליסט קיצוני שכמוך על תודעה? זה שאני יודע שיש מוח כזה, מה זאת אומרת, המוח יודע את עצמו? זאת שאלה עמוקה וקשה. יש חוקרים ופילוסופים שמאמינים שזה איזה מין תוצר שאי אפשר להסביר אותו במושגים פיזיקליים. נכון. תודעה ורצון חופשי. איך מערכת פיזיקלית יש לה רצון חופשי? יעץ לכם חיים סומפולינסקי, הפיזיקאי איש חושב שאין רצון חופשי, בגלל שזו מערכת פיזיקלית. אני חושב שהשאלה של תודעה, קודם כל אני יכול להרדים את התודעה על ידי זה שאני מרדים אזור קטן מאוד במוח של תאים נעלם את התודעה. למה? כי האזור הזה יפסיק לפעול, הפיזיקלי הזה יפסיק לפעול. ולכן התודעה הזאת גם תיווצר, בהכרח. אם אני מצליח לחכות את המכונה, אז יהיה למחשב תודעה. אם אני מצליח לשתק את התודעה, סיבן שתודעה זה משהו מטריאלי. אבסולוטי. שאפשר גם לעורר אותו. אני יכול לתרב בו באופן כימי, ולעורר אנטי-דיפרסנטים, וזה אנחנו מכונה פיזיקלית. וזה היופי. אנחנו פיזיקה שמעוררת רגשות ואהבות ויצירות ושירה, אבל פיזיקה. עוד לא השארת לי על מה דעתך על תודעה בתוך המכונה שלך. תהיה לה תודעה? בוודאי שתהיה לה תודעה, כי אם לא תהיה לה תודעה, סימן שאני לא מבין אותה. אז היא תכיר את עצמה. היא תכיר את עצמה והיא תבוא להתראיין אצלך. אה, והיא גם תוכל להתפתח ונאמר לצמוח ממחשב מוגבל, נכון, רב יכולת אך מוגבל, למשהו יותר מזה, לשנות את עצמה. כמוך. ללמוד. לימוד זה דבר קריטי והכרחי. המכונה שאנחנו בונים היא לא מכונה סטטית, היא לא מחשב. היא מחשב שיודע להגיב לסביבה ולהשתנות. הרי אני נולדתי טאבו לרסה, איך נהייתי פרופסור? כן. כי ציפו ממני ואמרו לי ונולדתי פרוטקציה. פה ושם. זה היה פרוטקציה. יכול להיות. אז נעשה פרוטקציה למכונה שנבנה, כן. כי יהיה זהה לנו. במלוא מובן המילה. כן. במלוא מובן המילה. וזה חשוב לעשות דמיסטיפיקציה של המכונה הזאת. יש סדרה של גנים שבנו אותה. הגנים זה חומר. אתה יודע שיש סיכוי רב באקלים החברתי והתרבותי בארץ שיסרפו אותך. שיסרפו אותי בתור מחשפה. יסרפו בתור מחשפה. אני אגיד לך למה לא יסרפו אותי, כי בזכותי ואנשים כמוני, אנחנו נפתור מחלות שהיום אנחנו לא יכולים לפתור, כי אם אני רוצה להחליף חתיכת מוח,
ולשים שם משהו אחר, אני חייב להבין איך המכונה הזאת עובדת. איך אני אחליף את זה במשהו אחר? אצל שרון ששוכב משותק. אני חייב להבין איך המכונה הזאת עובדת, זאת מכונה. יכולים לעשות מה שהם רוצים, אבל אני המתקן. אני המבין. השאר מדברים. כשאתה בונה את המכונה שלך, אתה מנתח מוח, רואה מוח, ורואה איך הוא בנוי, ומנסה לחכות אותו. בדיוק. או שאתה מגיע באופן אינדוקטיבי, נאמר ככה. אתה רואה מה המכונה הזאת עושה, מה אנחנו עושים, ואז אתה מנסה לפתח תוכנה שתעשה כמוה. כי ככה מפתחים אוטומטית. שאלה נכונה מאוד. אני, הגישה שלי זה מה שנקרא bottom up. אני לומד את הפרטים, אני וזה קבוצה בעולם. חתן פרס נובל נותן לי את האנטומיה של המוח, מי שנותן לי את הפעילות החשמלית, ואני מחכה אותה מלמטה למעלה. ואני מאמין שכשאני ייצור את כולה, ואני מתחיל ליצור את כולה, זה ייקח 20-30 שנה ויהיה לנו מוח שלם במחשב. הוא יתנהג כמונו, מלמטה למעלה. אני לא מסתכל על מה הוא עושה, אלא אני בונה אותו עם העקרונות שלו, והוא יגיב לסביבה ויוהב וכך הלאה כמוני. במונחים של יכולת ביצוע, תן לי איזה לוח זמנים. מתי המחשב יוכל לעשות כך וכך? המחשב היום יכול לחכות 10,000 תאים בריל טיים. אנחנו עכשיו קיבלנו מחשב חדש, הוא אגב יושב בשוויצריה ולי יש קו מהיר אליו. אני חושב שתוך 5 שנים נעשה מוח, או 10 שנים מוח של עכבר, ואני בסדר גודל של עוד 20 שנה יהיה לנו סימולציה שלמה ומלאה של מוח אדם. קצת מפחיד, לא? לא. מה אתה אומר? זה יעזור לנו להבין את עצמנו. כן. תודה, אני צריך להתפרד כאן. תודה רבה לך. תודה רבה.